כן חברים, סיימתם ללמוד, עברתם את הבגרויות, סיימתם בכבוד. ואחרי שכל השנה לא הפסקתם לחרוש, קבלו את הכינוח, שיר המתמטיקה 3. שיר מתמטיקה 2023, השיר האחרון, עם הנבחרת של חן ואלון. הסיפור שלי התחיל בראשית הצירים, אני האל של המתמטיקה, שוכן לי במרומים, פותר לכולם את המבחן ומקבל ריתוק, מערער על הציון בטענה נימוק, מגיש מועמדות לבלש השנה, כשאני חוקר את הפונקציה עם הודעה באשמה. מה? נכנס באיחור, המורים כועסים, אמרתי שהכלב שלי אכל את השיעורים. אני ומתמטיקה לא קשר מקרי, פוגע בתשובות ואף פעם לא מחתיא. אני חולה על מתמטיקה, אף פעם לא מבריא, פותר כזה מהר, אני שברתי את השיא. מהציון מגן שלך אתה אפילו לא חסין, רואה את התשובות שלכם, מה אתם עושים? עונה על מה שבא לי לא דופק חשבון, מצאתי את המנה אז שיהיה בתיאבון. מסיים את המבחן אני תמיד ראשון, שיר מתמטיקה 3, קבלו את חן וגם אלון. כותב את התשובות לא משתמש בפרמטר, אני בדיוק בטנגס לא צריך את כל היתר. השיעור הוא כמו פרבולה שאני מעריך, המוקד הוא המתמטיקה והמורה מדריך. מצאתי את ה-X, מצאתי את ה-Y, תקוע על E והבאתי רק ביי. תעבור ל-5, נכנסתי על תנאי, קיבלתי את ה-100, יצאתי זכאי. אני כמו פבלו אסקובר, אני לומד את החומר, אם נצרות זה מתמטיקה תקרא לי הכומר. היי זה אני, לא מתפשר על איכות, במבחן שלי אין טעות, מקום ראשון בהכל, אפילו בקאות. אפילו בקאות, פותח את התיק אני מוציא את המחברת, המחברת של המתמטיקה כי אין לי אחרת. אני בא לבגרות בחליפה מעודרת וגם משאיר שם את המבחן שיהיה למזכרת. במתמטיקה אני עושה 5 יחידות, פותר את כל הבגרויות ובשבילי זה שטויות. במישור של גאוס אני מסרטט משולשים, התשובות שלי הן עובדות, וואלה אין לי ניחושים. מגיש את המבחן אני מרגיש מצר, אני מלך הגבירות תקרא לי הספר. נשבר לי המחשבון אני קונה חדש, יקשור ממריאן הם מוסרים לחדש לי? יותר למועד ב' אף פעם לא ניגש, כי אחרי השיר מתמטיקה נהייתי מבוקש. מספרים מרוכבים זה ממש מכעיס, אני אפילו לא סגור עם זה כי סופיס. לא מבין את ההבדל באמת דומה לממשי, כי אחד זה בדמיון ואחד זה אמיתי. עושים דמו אבר והכל מסתדר, זל בעשירית בשבילי היא חבר. פתחו את הבחירה, עושה רק חקירות, המבחן שלי מדהים, שלך רק טעויות. אתה לא עושה וקטורים, איבדת את הכיוון, XYZ זה לא נורמל זה חרפון. בעשיתות האופקית, בודק את ה-YYY, עושה 3, כיס 90, יוצא לי I, לא מוצא כיוון, כאילו וקטור לא מכאן, אני עובר מ-E ללוג, ואז עובר מלוג ללן. באתי מאמריקה, הבאתי רק A's, את המקום הגיאומטרי שלי, אני מוצא בווייז. אני ה-1, אני הלן של E, אני ה-E ב-0, אני הכי הכי, אני ה-I ב-4, תקיס 360, וואלה אצלי אין סקיצה, אצלי קוראים לזה תרשי, מסיים ללמוד מתמטיקה וכולי בהיי. ניגש לבגרות עם את אחד ודי, פותר את השאלות בשנייה בחיי, יוצא מהבגרות בחיי, חל ביי.